פסטיבל אשדוד השירה מתחיל היום, ובמשך שבוע התקיימו הופעות של זמרים ושחקנים צעירים וותיקים. כבר הערב הופעות של זהבה בן, טריפונס, מיכה שטרית. איתנו המנהל האומנותי של הפסטיבל, פרופסור סמי שלום שטרית, והשחקן זאב רווח. שלום לכם. ערב שלום טוב. וברכה, ערב טוב. נתחיל איתך, פרופסור שלום שטרית, אתה המנהל האומנותי של הפסטיבל, ספר לנו מה יקרה בו. הפסטיבל הזה הוא חגיגה של שירה ושל טקסטים. אנחנו באשדוד החלטנו להחזיר את המשמעות חגיגה שנמצאת במילה פסטיבל, פסטיב, ואנחנו חוגגים את הטקסט. לא רק הפואטי, אלא מרחיבים את הגבולות שלו אל הפיוט ואל ההיפ-הופ ואל הספוקן וורד. ובשנה הזאת אנחנו גם עושים מחווה לזמר המזרחי, לפחות בראשיתו, בעשורים הראשונים, שהוא היה הכל קורה במדבר, שעוד לא כתבנו שירה בעברית ישראלית. היו חבר'ה אמיצים שכתבו בשפה הפשוטה שלהם אל הישראלים את רחשי ליבם, ואנחנו בעקבות התערוכה זמר בודד הוא הלב באשדוד החלטנו להקדיש ערב שלם. מקסים. והמוטיב השנה הוא גם העברית. כן, כן, כן. וזאב, כן, אתה, כן, זאב, אתה משתתף במופע פתיחה ממש הערב תחת הכותרת זמר בודד הוא הלב. מה יש במופע הזה? מה יש? קודם כל, תושבי אשדוד רובם חברים שלי, ואני מופיע פה כאילו שאני מופיע בפני המשפחה שלי, ואני שמח על ההזדמנות הזאת להיות בערב כזה משגע, ואני יודע שאני אשמח מאוד, כי אני כבר שמח ששמעתי פה כמה פיוטים. זה כל כך מזכיר לי את הילדות שלי ואת בית הכנסת של האבא שלי, ויש לי שמחה להיות פה. כן, ואני הולך לשיר כמה דברים ש מזכירים קצת את המעברה, את התקופה שהגענו לארץ. כמו מה? לעשות את העשור הראשון בלי זאב רווח. כן. כמובן. תודה רבה. זה ברור, אבל תודה רבה. אבל זאב, בוא תספר לנו עוד קצת מה תשיר, מה בדיוק מזכיר לך את אותם ימים של המעברה. תראי, אני, המעברה זה היה היום שהגעתי לארץ, היום הראשון. אני הגעתי עם חליפה, הגענו כל המשפחה עם חליפות, כאילו הגענו לחתונה. זאת הייתה הגעה לארץ עם הרגשה של משיחיות, כאילו שהמשיח כבר בדרך ועוד מעט הוא מגיע. אני לא יודע אם הציונות דיברה כל כך בהרגשה הזאת, אבל אם כל יום אתה אומר בשנה הבאה בירושלים, ומגיע הרגע ואומרים לך אנחנו עולים בירושלים, אז המשיח הגיע. איזה יופי. זאת הייתה הרגשה כשהגענו. כל כך מקסים, ואין לי ספק שהצופים שלנו ישמחו להגיע לפסטיבל. פרופסור שלום שטרית וזאב רווח, תודה רבה לשניכם. תודה רבה לך. תודה רבה.